זה פאסט 544, זה יוזר שמוגדר ל-5 מגה, בכלל עם תשתית שלו. החבילה שלו היא 5 מגה, והוא על תשתית שלו. כאילו, הוא יעבוד לך גם עם בזק, אבל עדיף שמוגדר על תשתית של ADSL. הבנתי. אז אתה אומר שאם אני משלם כאילו, אני משלם ואומרים לי שאני משלם 15 מגה לתשתית של בזק, אז עובדים עליי. אני לא יודע, כן, יכול להיות שכן, אתה צודק. אצלי היוזר פאסט 544, היוזר שמוגדר הוא 5 מגה בייט, אבל עוד פעם, זה מנוי עסקי ויש המון יוזרים. השאלה אם, ששאלת אז פעם קודמת לאיזה יוזר התכוונת, זה מנוי עסקי שיש עליו יותר מ-20 יוזרים. הבנתי אותך. טוב, בסדר. בסדר, אז אם אתה רוצה מחר לברר, אתה יכול לדבר מחר עם השירות לקוחות עסקי, כי אני רואה שזה רשום על שם חברה. אז הם ייתנו לך פשוט את השירות. הבנתי. אוקיי, תודה רבה לך. איגור, אתה איתי? אין בעיה. כן, אני איתך. סבבה.